מדינת רוסיה טרוריסט הכי גדול בעולם. מדינה טרוריסטית. רוצה להודיע לכולם, אני חוזר שוב. רוסיה מדינה של טרור. ופוטין מנהיג של הטרור. פוטין זה גיטלר השני. זה גלגול הבא של הגיטלר. אז צריך לעצור את מדינה של הטרוריסטים, רוסיה. לא רק פוטין, רוב הרוסים הם טרוריסטים. ואנחנו עומדים פה למען השלום, למען אוקראינה, תומכים בדמוקרטיה נגד טרור. תודה רבה לכולם, מי שאיתנו, מי שתומך בנו. חג סוכות שמח.